יחסית אוהבות. אני יודע שוולף אוהב אותה, גם הלייזרים שלו, גם כאן רידלי נראה לי סבבה עם הזירה הזאת, אוהב זירות גדולות רידלי. לשלוט במרחב, לעשות, לא יודע מה, את הסיידבי שלו, זה יותר גדולות גדולות. הוא רואה גם מהאוויר גם, לכתוב לו פלטפורמות, עם האף סמש, ובוא נראה איך אתם מתחילים, בפעמים משלב פה על הלד. הוא מתחיל מהפחיד, כן, והוא גם, רידלי רוצה לחפש פה את האף טילטים ואת האף סמשים האלה. כמו זה, פשוט לוקח אף סמש. הוא חטף אדום. כן, הוא פשוט רוצה לעשות את האף טילטים והאף סמשים האלה בלדג', לעשות לו טו פריים. מצד שני, שקוטרה עכשיו חטף לו את הדרך, אבל כבר העלה את זה ל-65. כן, הייתי אומר שסך הכל נמצא של רוט כל כך טוב, אז כנראה שפה אני צריך לעשות, יש לו קומבוים, יש לו מה לעשות במאצ'אפ. אדור ממש צריך, יכול לעבוד. הוא צריך את הגים שלנו בפעם, כן, לא יכול לעמוד. כן, וכאילו הוא עושה לו זירו טו דאט', ועכשיו אנחנו כמעט באיבן גיים, אם הוא קוטרה מצליח להשיג פה את הסטוק, אנחנו חוזרים את איבן גיים. וואו, אבל עושה לו שרקינג. אחר כך תגיע את הפתה גם. אדום, אני מנסה להשיג קצת אחוזים. אני מנסה לעשות. 137% כל כך מפחיד פה. וואו, וואו. אוי, והסיידבי, איזה מש מטורף! וואו, מש מעולה. משחרר בשנייה ומצליח להעניש אותו על זה. כן, הוא מצליח להחזיר את המשחק הזה אחרי התחלה כל כך גרועה שלו. כן, אפילו לא הייתי מנחש שכבר היה להעביר אותי דרך. כן, וזהו, הוא completely even. even לגמרי, כן? כן, כי בינתיים נראה שיותר יש את המומנטום, זה שואל אותי. חוץ מעכשיו... אני לא חושב. וואו, אבל... וואו, מה קורה פה? האם הוא יצליח לחזור? האם הוא עושה פה אקדור טוב? אוי, אבל האפקט הזה כל כך קל. והוא מת על זה, כן. אסור לו ליפול, אסור לו ליפול. אוף סטייג'. אוף סטייג' הוא פשוט... אוף סטייג' נגד רידלי זה פשוט נותן לו את הטו פריימינג האלה. הוא בקושי, אפילו לא צריך להרוג אותו מהאוף סטייג, הוא רק צריך לזרוק אותו לשם. כן, מנצל את הריקאברי על קצת לקלאסטר של וולף. חפש אפסמש, עדיין אני כל כך מסכים על הבחירה הזאת. יותר, אני מנסה לעשות פרשר. אני טיפה עושה מוש, אבל זה עובד לו. אאוט אוף פילד גיים, נרו מאוד טוב במצבים האלה. וואו, ודאי שאתה כזה מעיף כל כך רחוק. מה, הוא מת על זה? כנראה לקחו לו את הקפיצות באמצע. אני חושב שהוא... אני לא יודע בטוח מה קרה שם. אני כותר עד עכשיו, הפסיד את הסטוק שהוא ראשון כל פעם. אבל הוא עדיין... הוא עדיין במשחק. הוא עדיין במשחק. וואו, אבל האפסמן שזה מתחבר. טיפה גרידי מהאדום. ואם הוא מצליח להעיף את האופסטייג' עכשיו, זה משהו צריך אדום. וואו, והבקר הזה פשוט לוקח ב-80. בפיס 2. איזה בקר. איזה בקר חזק. כן, בסדר, בערך שלך לא מפריע לאף אחד. אולי הצופים אוהבים לראות את הבקר. נראה לי יורי נמאס עליך כל זה. תודה שצפיתם. אה, אוקיי. אתה מחליף? יאללה, בוא. בוא אני אחבר אותך למה שקרה פה עוד כה. כן, יאללה, קצת לנשום, ליהנות איתו בקומנטרי. כן, סט קשוח. מה? אנחנו מוכנים. כן, אנחנו מוכנים. אנחנו לא קשורים לכם. כן, אנחנו סתם מדברים בינינו. יואב הכוכב גורם לי להיות מאוהב, סיינה לי אוהב. טוב, אנחנו חוזרים פה לפיסטו, בעצם מה שקרה פה, אדום עשה זירו טו דף, ואז פיקו החזיר את זה, ואז אדום עוד פעם הוביל עליו בסטוק שלם, ופיקו החזיר את זה, ובסוף הוא הורג אותו עם בקר ב-80. עם רידלי. לא הקשבתי, אבל אני שם מרצה. כן, טוב, ובינתיים, לפי מה שאנחנו רואים פה, נראה שפיקוטריה מובילה די גדולה, 90%. וברן בק פה. מה בכלל אתה חושב על המאצ'אפ הזה, על הזירה הזאת? וואו, אבל איזה טאון סמש. כן. מעניש אותו על נו טק. תשמע, אני חושב שזה מהמאצ'אפים האלה שאין איזה משהו. אתה יודע, בטר פלייר ינצח בסופו של דבר. אתה אומר סקיל מאצ'אפ. כן, לגמרי. בינתיים, אם אתה שואל אותי במשחק הזה, נראה שפיקוטרו היה יותר סקילסי. לפחות עד כה. לפחות במשחק הזה. לפחות למשחק, הסטוק הזה. המשחק הזה גם סמש מאוד מומנטום. כן, כן. פתאום אפשר, אתה יודע, כשהאדום עולה על הגל, זה כאילו... אבל מאוד מפחיד להיות פה בלג'. 3-1 בסטוקים. אדום צריך לעשות פה לגמרי, כאילו קאמבק בסטוקים אם הוא רוצה. אני חושב שזה בדיוק מה שהוא צריך. אף סמש? אתה מתחבר? אני ניסה לחלה אספיק שונה. כן. וואו, אחלה של סיידי, מעניין ממש מגדול.
בטרה. הוא רוצה להשיג אחוזים. בפוזיציה של אופסטייג, הוא שם אותו כבר 40 אחוז. כן. מעניין אותו רק להחזיק אחוזים, גם אם הוא מאבד את הסטוק שלו, עכשיו הוא מרוצה. כבר ב-75 אחוז נגד וולף. גם אם הוא מבין את הסייבר, הוא מצליח לו. נראה... כן, כן, זה בעיה, זה בעיה. 110 אחוז, והוא בלג'. המשחק הזה די של פיקו. תשמע, זה לא קל, אדום צריך לעשות פה, זה zero to death, וכן, ופשוט הבקר לוקח, וואו. משחק מומנטום מאוד חזק של פיקוטרה. הלדג' טראפ הוא בגרור, אחד האינטרנטים של פיקו במצ'אפ. לגמרי, והייתי אומר... הוא פשוט עושה בקר ומחסה לו כל אופציה. בערך, כן, הוא כזה גדול. ואין לו לאג גם. כן, כן. אופציה מעולה. בלי שום סיכון, בקר, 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 בקר. מצד שני, גם... אז הוא יכול לעשות את הג'אמפ נר שלו כמובן. כן. אבל גם אז, אתה יודע, אז פיקו, אתה יודע, בקיל פרסנט, פשוט תגיד, טוב, שיהיה טריד, לא אכפת לי. כן, מצד שני, כשפיקו נמצא אוף סטייג' אז הפרשר של האפטילט והאפסמש הוא יכול לעשות התעטוף. והפייר ברף מאוד מאוד חזק. כן, ושככה הוא ניצח אותו בעצם במשחק קודם. כן. אחד מהסיבות בעצם. הפרשר שנותן לו להיות אופסטייג' זה כל כך מפחיד. כן, ופיקו לא נותן בן לטאון, הוא קצת מתחרט על זה. והוא קצת לא מרוצה מהעובדה שטאון זה מפה, נותן לעצמו פייספום. ובוא נראה אם הוא באמת צודק בתגובה הזאת שלו. מפה הטובה לרידלי. יש אומרים אולי הכי טובה שלו, לא? לא, לא חושב שהכי טובה. אנחנו תכף נשאל את הדיום. אבל בוא נראה, עזוב. זה לא משנה מה... מה על הנייר, משנה מה קורה בפועל. וואו, ופשוט מקבל פה אפטיל. כן, אבל חבל שהוא לא הלך פה על עוד אפטיל, לדעתי. אני די בטוח שאפטיל כשאני היה הורג. גם האפסמן שלו. אפטיל שיותר פה לפגוע. בינתיים, יותר מצליח להחזיר את זה. ספים בקרים פשוט. מה הוא אמור לעשות באפטיל? לא ריקאברי אופטימלי במיוחד. וואו, והוא מצליח לחזור, הוא עושה סטורס בקצת. איכשהו באמת מצליח לצאת מהסיטואציה הזאת. אבל הוא חוזר שוב חזרה לשם, מה הוא אמור לעשות בלג'? יפה, מי משתמש בר המולטי ג'אמפ שלו. מה? מה? יותר פשוט עושה SD. טוב, עובר שבת, אני לא יודע עכשיו. אבל אם אפטיק מחזיר את זה, וגם אדון משקשק את הראש שלו, כמו... מרגיש לי שגם פיקוטר בתור, אתה יודע, אינדיבידואלית, בתור שחקן מאוד חזק באלטרה. כן. אתה מוסיף לזה את המצ'אפ, זה הופך להיות... ועל וולף פשוט, כן, ופשוט וולף זה... זה היה ריאקשן, אתה חושב? לא, לא, לא יודע. אתה קיצה ממש ממש טובה נעשה את זה, ידוע שלקיפוטר יש לך לריאקשן שם בקודם בעבר. מעניין אותי שהוא הולך פה על דאונטרו, ולא על דווקא על וקטור, אבל בינתיים היה שזה עובד מאוד. אני צריך להחזיר אותו אופסטייג'. וואו, מחפש את האף סמש, זורק אותו אופסטייג'. האם הוא יצליח לחזור? הפרייר ברף נראה שלא עובד. כנראה שזה היה קצת ספייסים לא מושלם. זה יכול לעשות שם טופן? בטח. אבל האפטיל מתחבר. וואו, וואו, הוא עושה לו שמובים. אבל אחלה של אחלה ריקאברי. מעולה, מודעות יפה מאוד שמתחבר. מעניש בעצם את הסטולינג שהוא עשה. והוא מת על זה. כן, זה למה טאון זירה טובה. וואו, ממש מעניין. משחק שני דומיננטי מאוד מאוד. אם אתה שואל אותי, נראה שהאדום חוזר לעקור רוח שלו, משחק את המשחק המחושב שלו. כן, יש גם משהו מנטלית מרגיע, אפילו אתה חושב שאתה מתחוטף סטון, שזה בזירה שלו אתה בחר. כן. יש לי את הזירה שלי אחר כך. אני חושב שהוא אוהב, אני חושב שהוא תמיד מרגיש טוב בטאון, אני חייב להגיד. תמיד עושה פה קאמבוק, ככה מרגיש לי. זה גם החשיבות של המשחק הראשון בספר. נכון. בסופו של דבר, אם זה יגיע לגיים 5, הסגירה תהיה של אדום. אבל בקר מעולה, אדום משקשק את הראש שלו כמו מילקשטייק. תקשיב, צריך לחשוב על הדימויים מראש, אתה כבר פעם שנייה נתפס עם המכנסיים למטה. יפה, אתה מביא דווקא דימוי. אם יש לכם רעיונות למה לדמות את השקשוק שלו. וואו, אבל מה? 90% מחזיר את זה לגמרי. יתרון זירה וזה הולך להפך. וואו, 90%, 100% והוא בלג'. בקר לוקח פה, כן? פשוט מספיק בקרים. איך שהוא פשוט יוצא מזה. והוא שוב בלג' אבל, מה הוא עושה? הוא שוב בלג' דש אטאק! וויקיד של הדש אטאק! וואו, וויקיד של הדש אטאק והאפר! וואו פופ אוף על המשחק עצמו
וואו, אני לא מאמין. שמע, אני מרגיש שאדם צריך ללכת אולי טיפה יותר על האפטילטים האלה בלדג'. יכול להיות, לא בטוח. הוא ניסה כאן, אני לא יודע, אני סומך עליו, אבל... לא, שמע, הוא הלך על פיירברטים בפוזיציות נכונות, לא יודע, לפעמים זה סתם הארנג'י, אבל אני לא יודע, אני רואה שכאילו היה טיפה מספייס. אולי שווה ללכת נמוך? אני לא יודע איך זה במאצ'אפ הזה, אולי שווה ללכת נמוך, לעשות נר? לא, הוא לא חוטף אדג'גארד, אני מדבר על לעשות אדג'גארד? לעשות אדג'גארד, כן, לוולף. שמע, יש אבל את הפחד של הריברסל, אתה מבין, הוא לא פוגע? כבר ראינו את זה במשחקים אחרים שלו. ללכת נמוך, וכזה, אתה יודע, כשהקיל מבטח כזה. וואו, על אפסמש מעולה שלו. צריך להניש? לא, לא מצליח להניש. כן, וזה, הוא הולך לחטוף על זה. איך שהוא מצליח לחטוף כאן, ולשאר נתפס עוד פעם. כן, ופשוט רואים, הקומבו גיים של וולף במאצ'אפ הזה, חוסף אחוזים כמו... כמו פוגים. הוא סופר גול. אוסף את האחוזים כמו קלפים של סופר גול, כן. וואו. אבל כן, משחק שוב איבן. אנחנו בינתיים כבר מדברים על סופר גול, נראה גם נראה משחק מאוד מאוד שוויוני. מה קשור? קשור לסופר גול. אני אגיד לך, אפסמש לוקח. אפסמש כמו אירן ואבי של 2012. נותן בראש. כן. אבל אסתר. לוקח? סיידי לא לוקח. בוא נראה אם הוא צריך להניש את זה. אה, וואו, אני קצת מעולה ממנו. בדיוק במקום הנכון. וואו, הייתי בטוח בריפוס. לא, תראו לו, זה לא התחבר. זה לא התחבר. הוא עוד פעם בלדג' פה. כבר אדום מרגיש קצת דסק זה. עוד פעם, הוא הולך על הסיידבי הזה. וואו, אבל הוא צריך להתחמק ברגע האחרון מהבקר. וואי, חזרה לזירה יפה מאוד של אדום, אבל... אין, אבל כל הזמן פיקוטרה עם הפרשר. הוא עושה שניות באוויר ואז נפגע. הוא עושה פקח פשוט כל כך הרבה פרשר, מנסה להניש את הטק רול, את הטק אין פלייס, זה מספיק, אבל הבקאפ שלו מתחבר! והוא בסטוק האחרון שלו, בסט הזה. נראה שהאדם לא מזה צד אחד. וואו, שתי אחוזים נערמים. והסייד בי עוד פעם לא מתחבר, אבל דווקא הדשא כן, מצליח לרמות אותו. אבל עדיין הוא לא מרוצה מזה מספיק, הוא יודע שהוא על 70%. אם זה היה קשה, עד עכשיו. אבל הוא נותן לו, אפסמש מטורף! פס תרול אין ו... וואו, אם זה היה פוגע, זה היה יכול לשנות את המשחק. הארנג'י של הפיירבריף פשוט לא לטובתו של הדון. שוב הוא אוף סטייג'. אם הוא יצליח להניש אותו על זה? אולי עם איזה בקר? וואו, הוא מחפש את הבקר. וואו, איזה פחדים. בקר פשוט יותר מפחיד מאוד. וואו, תראה כמה מהלכים הוא מוציא, זה לא נורמלי. הוא מוציא זה 4 מובים, בזמן שהדון משחק. הוא נושם והוא פשוט לא פוגע את היחשות האפסמש הזה. איך זה לא התחבר? תשמע, זה הוולף הכי ADHD שלנו. וואו. ואפטילט לא מתחבר אבל. וזה קריטי. אבל הסיידבי עוד לא הורג. אוי לא, והוא ניסה לעשות שם את הלדג' טראמפ ולא מצליח. הפוזיציה מאוד מאוד לא נוחה עכשיו לאדום. כן, גם הוא מצליח להשיג את הסטוק, יש לו עוד סטוק שלם. יפה מאוד, אבל... אחלב, וואו, איזה פחדים! יואו, איזה וויף פאניק. כן. הוא מצליח להניש אותו על זה, הוא בשיניים מצליח להחזיר את זה בינתיים. יש לו עוד סיכוי, זה עוד לא גמור, אנחנו ראינו את אדום יוצא ממצבים דומים. אבל הוא 137%, זה כל כך טייט, 150%, והוא בלדג', שזה כאן הוא איבד את כל הסטוקים שלו, עד כה, והדשא אתה כזה לוקח. כן, סט יפה מאוד, שניהם שיחקו באמת יפה.